שמואל מאירי, או מילק שרייבר, אתם יודעים להגיד אם זה מילק, מילק שרייבר, זה נכתב לכבוד 20 לחניתה. הוא רק היה, אני אומר, מקיבוץ דן, מקיבוץ דן, היה כאן בפלוגת הקיבוץ שאתה לחניתה, לפני כמה תקופה. כן. וקיבוץ השומר הצעיר. הוא כותב את זה בבלוג 20 שנה לחניתה, בטקס שהיה כאן. זה ב-26 לאוגוסט 58. למעלה מ-20 שנים חלפו מאותו יום בו תקעו חברי הפלוגה המקובצת את אוהליהם על גבעה זו. אני מקריא חלקים ממכתבו שהוא ארוך, מהדברים שהוא קרא. חשוב במיוחד להזכיר ולספר על ימי חניתה, בתקופה בה חוגגת המדינה את שנת העשור לקיומה. כדי להבליט ולהעלות את הערכים של ההתנדבות והחלוציות, שבכוחם הוכשרה הקרקע לקוממיותנו, ובלעדיהם לא נוכל לתפקידים העומדים עדיין בפני המדינה הצעירה. כי בחניתה באו לידי ביטוי כל הטוב והנעלה שבנוער החלוצי. בבית ספרה טופחו רוח ההתנדבות והקרבה ללא גבול, אומץ הלב והיכולת הקרבית. כאן חושלו לראשונה יחידות ההגנה המפוארת, מהם צמח אחר כך צבא ההגנה לישראל. אין חשוב מזה, כי נחשוף את המעיינות מהם שאבנו את כוחנו שעמדנו במלחמת העצמאות. כי נדע לטפח בדור הצעיר הגדל במדינתנו העצמאית את הקשר והנאמנות לערכים האלה. רוח ההתנדבות הקיפה רבים מבין הנוער. מי מהנוער בארץ לא חלם אז על חניתה? את זה הוא אומר 20 שנה אחרי, אבל גם היום אפשר לומר מי לא חלם? כי לא השתנה, אנשים אז חלמו. כמה גאים ומאושרים היו המעטים מבין המוני המתנדבים אשר נפל בחלקם לייצג את קיבוצם או ארגונם ההתיישבותי בפלוגה המקובצת. כמה לחם כל גוף שיוצג בחניתה כדי לזכות להתיישב בה. ראיתם את הרשימה, היא נמצאת פה במוזיאון. מכל תנועות ההתיישבות, מכל תנועות הנוער, כולם רצו לקחת חלק. למרות שידוע היה היטב, כי לא קלים יהיו תנאי ההתיישבות בחניתה. מי לא חלם, מי לא רצה? איש לא יכול היה אף לחלום על כך, כי עמק בנה הפורה שהסתרע לרגלינו ואדמות השלחין הפוריות בעמק קורן יפלו בחלקם של יישוב הררי זה. אולם בכל זאת כולנו לחמנו על הזכות להתיישב בחניתה וראינו את עצמנו מקופחים כי לא ניתן לנו להמשיך ולבנות אותה כיישוב קבע. אולם רוח ההתנדבות לא הייתה רק מנת חלקם של עשרות החברים שהיו בחניתה. הזדהו איתם וליוו אותם המאות הרבות בקיבוצים ובארגונים שהיינו שליחיהם. וכל היישוב בארץ, ובעיקר ציבור הפועלים, ראו את עצמם שותפים לכיבוש נועז זה. אז עם הדברים האלה, אני מזמין את רותי יצחקי, חברת קיבוץ חניתה, בת הקיבוץ שהייתה פה כבר בהקמת המדינה. טוב, שומעים אותי? קצת ימינה. ראשית כל אני רוצה קצת לתקן את קודמי. היה תוכנית כלכלית שהמקום הזה יישא את עצמו, הסתמכו על שני מעיינות שהיו בשטח ועל אדמות האר שהחלום היה לגדל בהם עצי פרי וכל מיני גרמים, כל מיני דברים כאלה. התברר שהמעיינות זרמו רק באביב, הם מתחילים לזרום כשיורדים 600 מילימטר, גם היום. אז כנראה שהם היו פה באביב לפני שהם קנו את האדמות האלה. תמכו על אדמות שנראו להם אדמות נהדרות, כי האריס הערבי שגר פה הוא חרש שם, אבל התברר שהיו שם 5 סנטימטר רק של אדמה ומתחת סלעים. ובאמת, ולי זכור אפילו כילדה את האנשים שעמדו ולא עם המכונות שהיום שם מפנים את המנהרות, אלא פשוט עם הידיים, לא מן ברזל כאלה, היו עוקרים סלעים, עוקרים עצים ענקיים בשביל לפנות שתהיה קצת אדמה. אז הייתה אכזבה, אבל הייתה תוכנית כלכלית שפשוט היא לא הייתה ריאלית. מתוכנן היה רפת ולול ואכן היה, אבל שוב פעם היה צריך לגדל להם מזון, ולגדל מזון הייתה בעיה. לכן נתנו לנו אדמות בעין המפרץ,
היו אנשים שכל השבוע היו בין המפרץ, איבדו שם אדמות, לא היו טרקטורים פה. אני זוכרת כילדה, מתי הגיע הטרקטור הראשון, איזה קאטר פילר כזה, שכולנו רצנו לראות אותו ואת השרשראות, זה היה... זה הטרקטור הראשון שהגיע. על החיים פה, בחגיגות, בהזדמנות, עשינו את החגיגות של ה-80, אמרתי שהגיבורים האמיתיים היו אנשים שהמשיכו לחיות פה, שגידלו את הילדים שלהם פה, ואפילו אותם אנשים שמצטרפים עכשיו, והילדים שלהם משחקים על יד הטנקים בקו הגבול. כי זה ככה, כן? הטנקים עומדים על יד הרחבה, והילדים שם משחקים. מירה, את יכולה להביא לי קצת מים? תביא. פשוט הפה שלי נורא יבש, שאני חולה, וזה גם שמתי את הדבר הזה, בדרך כלל לא צריך. טוב, אז הילדות שלנו. אנחנו היינו ילדים של הגיבורים. אז זה נדרש מאיתנו כל מיני דברים. ראש פה היינו צריכים לחיות חיי עבודה. אז מהיום ראשון בכיתה א', אנחנו שניים היו קמים כל בוקר בצלצול, היו צריכים לשמוע את הצלצול של כל הקיבוץ, הולכים ללול, שם נתנו לנו ללול שזה דייס על העופות, משהו נוראי, ולחלק להם. הייתי מתחננת ללולנית, תני לי לאסוף פעם ביצים. היא אמרה, אולי, אף פעם לא נתנה לנו לאסוף ביצים, כי אולי נשבור איזה ביצה, אז לא אספנו ביצים. שאר הילדים היו קמים גם, מנקים את בית הילדים, עושים ערוגות של גן ירק, סללנו איזה מדרכה, איזה שביל לבית הילדים, שאחרי שכבר סחבנו, לא יודעת, מאות דלעים של חצץ, בא אחד האבות ואמר, מה הבעיה? אני מעמיד כאן מכונה ויוצא כאן גצון והכל בסדר, למה צריך... שהילדים יסחבו כל כך הרבה. וכן, היינו מקרצפים את הבית. מה זה ניקיון? כל יום שישי, חלונות, מוצאים נד מזרונים החוצה. ובפסח, אני רואה שיש כאן אוכלוסייה דתית בטיול הזה, בפסח זה היה שיגעון. כן, מה זה? גירדנו את הרצפה, עשתנו כל פירבור לחם, ואחר כך הלכנו לליל הסדר בחדר אוכל, ושם הגישו את המצות והלחם באותו כלי. כן, זה היה בסדר, ואפילו הייתה מלחמה על זה, כשכבר הגיע איזה גרעין שוויצרי, שהיה שם כמה שומרי מסורת, לא דתיים, אבל קצת באו מבתים שומרי מסורת, והם אמרו, מה זה, לחם מצות ביחד? אז היה ממש מאבק על זה, שהוציאו את הלחם, ושמי שרוצה לאכול לחם, שילך מאחורי חדר אוכל שם, מאחורי המטבח, ויקח לו את הלחם. זאת אומרת, זה היה איזה מין אבסורד כזה מבחינת התפיסה. כי הם הביאו, הגרעינים שהיו פה, הם הגיעו מבתים, חלקם מבתים מסורתיים, ולכן הם שמרו על הניקיון והכל, אבל אחר כך, טוב, הבנתם. טוב, הזיכרונות שרציתי לספר עליהם, הם מתחילים עם ההחלטה על הכרזת המדינה. אמא שלי הייתה בת גניה, שהתחתנה עם בן גרעין, הנוער העובד שהצטרף לגרעין שמרון, זה שני הגרעינים שהגיעו לחניתה, ואני הייתי בדגניה, וכל הזמן שמענו ויכוחים פה, חניתה תהיה במדינה, לא תהיה במדינה, אף אחד לא ידע. ואז אמא העירה אותי ב-12 בלילה, והיא אמרה, רותי, יש לנו מדינה, ואני אמרתי לה, חניתה במדינה? היא אמרה לי, לא. אמרתי לה, אז אני לא צריכה את כל המדינה הזאת. ושם הם רקדו והשתוללו, מכל העמק באו, מכל היישובים לדגניה, שהיא עם הקבוצות, ורקדו והשתוללו, ואני ישבתי בצד ובכיתי עד שעזבו אותי וחזרתי לישון. למחרת חזרנו לחניתה. באותו יום הייתה אספה בחניתה. וכל אחד נדרש להגיד את דעתו המנומקת אם להישאר או לא להישאר ביישוב הזה שהוא לא במדינה. ואחרי 50 שנה אני ראיינתי אותם, אחרי 40 שנה, שהיה 50 לחניתה, והיו אנשים שאמרו, אחת עברה את מסע המוות בשואה. היא אמרה, אני סוף כל סוף מצאתי בית, אני מפה לא זזה, מינה, לאלה מחניתה שהכירו אותה.
הייתה אסתר לוטן, גם כן חברה מהגרעין של אבא שלי. צברית. מה? צברית. היא הייתה צברית, אבל היא אמרה ככה, שאנחנו נתבצר במערת הסולם, הייתם שם היום? לא. בסוף לא הייתם שם. כן, נתבצר במערת, זה לא הייתה מערת סולם, זה הייתה מערת קומותיים. לא היה שם את הפתח של הסולם. הפתח הזה נוצר רק בתקופת המלחמה. מלחמת הקוממיות. הסיפור היה שהייתה הפגזה על חניתה ושם נפל פגז ואז עשה חור ואז הרחיבו את החור ואני זוכרת את זה בתור שבהתחלה היה איזה סולם חבלים מתנדנד, פחד לרדת אבל המערה הזאת ידענו שיש לה שתי קומות ופשוט היינו זוחלים מלמטה ועולים היו שם נטיפים נהדרים שמטיילים שביקרו שם, כתפו את כולם, אין היום שם, לא רואים נטיפים, צריך לחכות עוד 10,000 שנה. והיא אמרה, בואו נתבצר, זאת תהיה מצדה שלנו. ואבא שלי אמר שהוא, אמר שזאת הדרך להגיע לשלום. אבא שלי היה שוחר שלום מטבעו, זאת הדרך להגיע לשלום, אנחנו נחיה בלבנון, ו... נראה שאפשר, יהודים וערבים יכולים לחיות יחד. וככה כל אחד סיפר מה שזה. חניתה הייתה גם יישוב שמאוד שמר על עברית. לכן מי שהגיענה ולא ידע עברית, שתק. סיפרה חברה אחת ששנתיים שתקה. כן? היו לה כבר ילדים וזה בלילה ביידיש לבעלה הייתה לוחשת. כן? אבל מי שלא ידע עברית שתק עד שהוא למד עברית. אז הוחלט להישאר פה. ולאחר כמה שבועות התחיל המצור. במצור הזה בעצם אי אפשר היה להגיע לחניתה בדרך רגילה. היה ערבי ששיתף פעולה עם ההגנה והוא היה הרשה לעבור בשטחים שלו ואז היו עוברים דרך ואדי חניתה ועולים לחניתה מי שנתקע במקרה בחיפה. רוב האנשים לא יצאו, ההחלטה שוב פעם אני לא יודעת אם היום אנשים היו נכנעים להחלטות כאלה, אבל אז ההחלטה הייתה שכל זמן המלחמה אף אחד לא עוזב את המקום. ולא עזבו. זאת אומרת, אלה שנתקעו בחיפה היו שתים בסירת מוטור לנהריה, ומשם הלכו ברגל וחזרו. אנחנו המשכנו לחיות החיים שלנו, הראיתי לכמה אנשים פה, אנחנו למדנו, היינו יושבים על יד שולחנות חדרוך כאלה עם ספסלים, אבל כולם, לא היה דיסים, אז כולם למדו לקרוא, כולם למדו לכתוב, כולם ידעו חשבון, כן? אפילו היינו כותבים בכתב, מההתחלה, כן? והמשכנו בחיים שלנו, והתרומיות של הניקיון ושל כל הדברים האלה, ויום אחד, והיו מגיעים אווירונים. מודי אלון היה מגיע באווירון, וזורק דואר וחבילות ודברים ומה שהיה צריך. הוא היה חבר חניתה שהתגייס לחיל האוויר, זאת אומרת, מה היה אז פרימוס או משהו כזה, הוא היה בא וזורק. ויום אחד שוב אווירון טס בשמיים וכולנו יצאנו, רצנו החוצה בשמחה. ואז הוא זרק שתי פצצות, זה היה אווירון סורי. אף אחד לא נפגע כי הפצצות נפלו באיזה ואדי, חניתה קשה להפציץ. אחר כך היה שיירת בן עמי, דיברתם עליה? בכלל לא? לא, אבל מכירים. מכירים את הסיפור? מכל מקום, הם היו בערב הראשון בחניתה, וזה היה חגיגת פורים. ושרו וחגגו, אנחנו באנו, הילדים באנו להציץ, הרי היינו בתי ילדים, באנו להציץ לראות מה הרעש והשמחה. ובאופן מפתיע הכניסו אותנו, ישבתי בין ההורים שלי ובן עמי שהיה חבר טוב מאוד שלהם, כל פעם בא וישב איתם, ואמא אמרה לאבא, בן עמי נראה כל כך עייף. הוא כנראה היה עייף, ואיבד קצת משיקול הדעת. למחרת הם המשיכו לאלון, מצאו בה, חזרו דרך נהריה לכיוון קברי, ושם נתקלו במחסומים. אנחנו, היה יום נהדר, יפה כזה, ישבנו כולנו, היה דשא אחד בחניתה, קטנטן, כולנו ישבנו שם והתחרדנו,
ופתאום התחילו להישמע בומים, וראינו פטריות עשן, ואחד החברים קפץ וצעק, משחררים את הגליל, משחררים את הגליל. ואבא שלי אמר לו, אידיוט, כל פטריית עשן שאתה רואה, זה משוריין או המסעית שלנו שעולים באש. כמה חברים תפסו את הנשק ואמרו, נרוץ לעזור להם. ומולם עמדו חברים מהקיבוץ, אמרו להם, אתם לא יוצאים עם הנשק מהקיבוץ, כי אנחנו אחרת נשאר חשופים. התקשרו למצובה, ששם זה היה יותר קרוב, והם גם שלחו איזה תצפית, והם חזרו ואמרו שאין, הביטוי היה השטח שחור מערבים, לא בגלל שהערבים שחורים, בגלל שהם לבשו בגדים קיים, השטח ממש שחור מערבים, אין מה, אין שום סיכוי לעזור. למחרת בבוקר היה גשם נוראי, זאת אומרת, זה היה התקופה של פורים, כמו שאני אמרתי, גשם נוראי. המורה שלנו, היה לנו מורה בכיתה א', העמיד אותנו דום וסיפר לנו שרוב אנשי השיירה הושמדו, מסעית אחת הצליחה להסתובב, או שתיים, אחת אני חושבת, כל השאר הושמדו, וגם בן עמי נהרג. ואז הוא אמר שישבו בלילה במזכירות והחליטו שמפנים את הילדים מחניתה. איך מפנים? ברגל. הייתה כאן איזו מחלקה של ההגנה, התלמ"ח, הגנה, שבחרו לקבוע את הבית שלהם פה, אין לי הרבה זמן לספר למה, אבל הם היו באיזה קיבוץ אחר ולא נהנו שם, והם החליטו שהם במצו לאלה שהם מכירים, שלא יחשבו שזה אלון. הם לא הסתדרו שם והם החליטו שהם עולים לחניתה. אמרו, אנשי המחלקה הזאת יישאו בתרמילים את הילדים, ואתם הגדולים, הרי אנחנו גדולים, בני שבע, אתם תלכו ברגל. ושאלו אותנו אם אנחנו מסכימים. ואני, גם כשאני מספרת את זה היום, רועדות לי הברכיים. והילד הכי גדול אצלנו כבר היה בן 8, הוא צעד קדימה, צור, ואמר, אני מוכן, וכמובן אם צור מוכן, מה, אנחנו לא נהיה מוכנים? גם אנחנו היינו מוכנים. ההגנה פסלה את הרעיון, אמרו שזה לא הגיוני, כן? אחרי שראו מה שהם מסוגלים לעשות, להעביר ילדים דרך כפר אלבסה, להעביר אותם ברגל עד לנהריה, זה קצת מוגזם, וויתרו על הרעיון. אז נשארנו, והמצור המשיך, וחפרו פה תעלות, ומתחו גדרות, וההורים היו שומרים בעמדות 4 שעות, ביום היו עובדים, היו תורניות שמירה, ובבוקר אחד התעוררנו, והיה שקט, ציפורים צייצו, אף אחד לא היה בבית הילדים, כל המורה לא היה, המטפלות לא היו, אף אחד לא היה, והתחלנו לשמוע בומים. אז הלכנו בעקבות הקולות, הגענו כאן למקום הזה, ראינו את כל החברים פה עומדים, שהתחיל מבצע בן עמי, וירו וזינבו בכפריים שרצו אל ההר. לא ירו עליהם, אבל זינבו בהם, שירוצו קצת יותר מהר, ואז נוצרה בעיית הפליטים, כן? כל הכפרים האלה שעזבו. חלקם נשארו ואחר כך התיישבו במקומות אחרים בגליל, אבל חלק גדול עבר ללבנון. ואז אמרו לנו שמפנים אותנו. הגיעו משוריינים, הורידו אספקה. הציפייה הייתה שהכנופיות, הפלוגות של קאוגג'י יגיעו הנה, והיה פחד גדול. ואמרו לנו שמפנים אותנו מחניתה, רחצו אותנו, קרצפו אותנו. אמרתי לכם, הייתה בעיית מים, לא היו מים, אז היו שואבים, פה יש בורות מים, היו שואבים ומביאים קדים, וקרצפו אותנו, וגזרו ציפורניים, את השערות שימנו בשמן זית, ואחר כך חפפו, והגענו למשוריינים, ליד כל ילד גדול הושיבו את אחיו הקטן או אחותו הקטנה, אני ישבתי עם אחי אמנון, אליי ישבה עם אלישבע, נירה עם תמי, כל אחד היה עם האח הגדול שלו, ו...
היה חייל בתוך המשוריין, והמשוריין מתחיל לנסוע, ובדלת אני רואה את המלבן, וכל האימהות עומדות. ואז אימא של אלה פרצה מתוך החבורה הזאת וצרחה, אלה תשמרי אלה לשבע, אלה תשמרי אלה לשבע. ואם הייתה יודעת מה היה המשך, אז היא בטח לא הייתה נותנת, לא לאלה ולא אלה לשבע לנסוע. ואימא שלי עמדה קפואה, אחר כך היא סיפרה לי שהיא חזרה, נכנסה לבית תינוקות, היא הייתה מטפלת תינוקות, ושם עמדו מיטות התינוקות, לקחו את המזרונים, אבל את המיטות לא לקחו, ושם היא בכתה. בלילה ההוא, אבא שלי היה אחרי שמירה, אז הוא סידר שבני זוג ישמרו אחד עם השני. רק הוא ואימא שמרו כל אחד לחוד, כי לא היה מספיק אנשים. עכשיו, מי יצא בפינוי הזה? יצאו נשים מניקות, נשים מרות בהיריון מתקדם, בחורה אחת שהיה לה שחפת, בחורה אחת שהיה לה סכרת, זאת אומרת, אנשים חולים, בעצם אף ילד לא יצא עם הוריו, אלא במקרה אמו ילדה הייתה חולת סוכרת או משהו כזה, כן? ואנחנו, החייל סגר את הדלת, אנחנו נוסעים, עוברים על יד בסה, אני זוכרת את הבית של המוכתר שם, שהיה שם איזה עציץ עם פרחים אדומים, פרגים או משהו כזה, ובכלל היה אביב, אני לא יודע, הייתה שנה גשומה מאוד, והיה אביב כזה פורח, ועברנו, אז פתחו לנו את החלונות שאני רואה את החיילים הישראלים על הבית של המוכתר. כשעברנו על יד כזיב, אחזיב, אז אמרו לנו לשכב על הרצפה של המשוריינים, כי עוד יורים שמה. והגענו לנהריה, הורידו אותנו לחוף, ואמרו לנו, שאלנו מה עושים, אמרו לנו מחכים, אפשר לקבול את הרגליים? לא. אפשר להוריד נעליים? לא. בחג ה-20 למדינה, העלו אותי לערב רעיונות, ושאלו אותי, מה אני זוכרת מהכרזת המדינה? תדעו לכם, אני זוכרת הכל. מגיל 3 אני זוכרת כל מה שהראה וקרה לי, שהחברה שלי אליה נפלה מסוסה, והיה לה פלסטר, ואנחנו צחקנו עליה, וצעקנו זקן ושפם. והנה את זה, לא זוכרת הכרזה במדינה בכלל. זוכרת את ההחלטה, אבל לא זוכרת הכרזה. ואז הוא אמר לי, אני אגיד לך איפה היית. היית על שפת הים בנהריה. זאת אומרת, זה היה אותו יום שהכריזו על הקמת המדינה. כמובן שלא רק מחניתה פינו, על הרפסודה הזאת היו מחניתה ומצובה. אלון פינו איזה יומיים אחרי כן. כנראה שלא היה מקום על הרפסודה, אחרת אני לא מבינה למה לא פינו לפני כן. וטוב, פתאום נזכרתי שהרימו אותנו לרקוד באיזושהי שעה. ושרקדנו, אפילו נזכרתי בחול בתוך הנעליים, ושלא יחשבו לי לחלוץ אותם. טוב, עולים מגיעה הרפסודה, שמשכה אותה סירת מוטור. יש לי זמן? אוקיי. משכה אותה סירת מוטור, ושמו איזה גשר כזה של שני קרשים, וצריך לעבור, ואני כל הזמן עם אמנון אחי ביד, שומרת עליו, אמא לא הייתה צריכה להגיד לי לשמור, זה היה ברור לי שאם שם אותו על ידי, אני שומרת עליו. אני מנסה לעבור את הגשר, וזה פחד אימים, המים, הים סער, המים קופצים, ירוקים כאלה. ואז אחד החיילים שהיה על הרסודה, משך את אחי כדי לעזור לי, ואז אני רצתי אחריו, כי אני צריכה לשמור עליו. כשהתיישבנו על הרסודה, חניתה, כמו שאמר, הצברים יודעים להתארגן, היו הרבה צברים, חניתה. הם מיד תפסו, היה שם איזה טנדר שנשלח מנהריה לתיקון. מיד תפסו את כל השטח על הטנדר. לפנים ישבו האנשים האלה שרק היו, סיפרתי קודם למישהו, היו שתי נשים שילדו באותו שבוע לפני הפינוי, אז לפנים הם ישבו עם התינוקות שלהם ומתחת סידרו לילדים הקטנים ולקחו לנו את האחים ושמו אותם מתחת לטנדר. אנחנו נשארנו על הרמת סכים, רפסודה מתחילה לנסוע ועד רוזה שואלת את פני, פני, מה קרה שמירלה, מירלה הייתה הבת שלה, לא צורחת היום? היא אומרת לה, אוי, שכחנו אותה לחוף.
החזירו את הסירה, את הרפסודה, מצאו את מירה להלחוף, צורחת, העלו אותה על הרפסודה, ואנחנו מתחילים להפליג, והרפסודה מתנדנדת, והים סוער, והתחלנו להפליג רק כשהחשיך. המון כוכבים למעלה, רוח קרה, הלבישו לנו שמלות, לא היה, בכלל אף פעם לא הלכנו עם שמלות, פתאום הלבישו לנו שמלות, קר, המים מתיזים עלינו, ולאט לאט עסקים גולשים לכיוון הים, ואלה שהרגישה שהיא צריכה להקיא, היא אמרה לי, רותי, תחזיקי אותי ברגליים ואני אקיא על הים. אז החזקתי אותה ברגליים, ומעטה לרגליים שלה היו רטובות, ואני מחזיקה והיא מתחלקת, ועל ידי אורה מחזיקה ילד אחר ששמו היה צבי, מחזיקה אותו גם, וגם הוא שוכב ומקיא, וגם שתינו צריכות להקיא, אבל אנחנו צריכות להחזיק, והם מתחלקים לנו. ואז בשנייה האחרונה, אני אומרת, זה נותן בי קצת אמונה, כן? בשנייה האחרונה ניתק החבל של סירת המוטור שגררה את הרפסודה, והרפסודה התחילה להיסחף לכיוון הים. ומישהו צעק, אנחנו נסחפים לקפריסין ששלום יקפוץ למים. לא יודעת מי זה היה שלום, במקרה הוא עבר לידינו. והוא, לפני שהוא קפץ למים, הוא אמר, היי, הילדים נופלים פה לים. והוא משך אותנו, והוא לקח עוד, משם איזה חמישה חיילים של פליים או משהו כזה, והם משכו אותנו, סידרו את הסכין, והתיישבו כחומה בינינו לבין, לבין הים. הגענו ל... כן, וראינו כל הזמן את ההבזקים של העיריות אקו, עוד הייתה בקרבות, לכן היינו צריכים לנסוע ברפסודה ולא יכולנו לנסוע בכביש. עכשיו, כשזה נשחק בקפריסין, אנחנו נורא פחדנו מהבריטים. הרבה יותר מאשר פחדנו מהערבים. למעשה, עד המצור, הערבים היו חברים טובים. בעיקר אלו שגרו באלמה. והיו, הם מביאים לנו כל מיני סוכריות ודברים טובים, ופעם מישהו מביא לנו אופר, הוא היה צייד. זה כבר היה בתקופה שכבר הייתה המדינה יותר מאוחר. מהבריטים פחדנו, זה אלה שהיו עושים פה חיפושים והיו קולעים אנשים ותופסים את המעפילים וכל מיני דברים כאלה, מהבריטים פחדנו. והנה זה נשחק לקפריסין, אז היה פחד שנוסף לנו על כל הפחדים. והרפסודה מגיעה לנמל חיפה, חיפה חשוכה לגמרי. אנחנו עוברים על יד אונייה אחת מוארת ועליה הבריטים חוגגים את היציאה שלהם מהארץ. גם את האונייה הזאת עם הבריטים לא כל כך זכרתי, עד שזו חברה שלי אמרה, אתם זוכרים את האונייה הארוכה הזאת שהייתה? אנחנו יורדים מה... כן, ולכל אחד מאיתנו שמו דיסקית. עם השם, שאנחנו מחניתה, יורדים מהרפסודה, אף אחד לא מחכה לנו. חושך אימים, מושיבים אותנו על שפת מדרכה ברחוב הנמל, והמבוגרים מתחילים לדבר ביידיש, אמרתי להם, כן, הם לא דיברו בדרך כלל. הבנו שיש כבר בעיה. כן? ואז מרחוק אנחנו רואים, מגיע איזה רכב, פנסים צבועים, נשאר כמו עיני חתול כאלה ארוכות, עם טיפונת אור, ומגיע אוטובוס, שני אוטובוסים. מתברר שאחד מחברי חניתה, שהיה בצבא, הוא רצה לראות את הילדים שלו. והאבא של צור, איתמר בן ברק, מי שהוא מכיר, והוא שאל לאן שלחים אותם. עכשיו, באותו לילה פינו מכל היישובים של הגבול את הילדים, כמעט מכל היישובים. או שכחנו לסדר להם מקום. אז הוא הלך וסדר לנו מקום, והוא הלך וגייס באגד כמה אוטובוסים, היו לו קשרים, היו לו חברים, ונסענו למוסד אהבה. לאחר מכן, העביר אותנו לבית בחיפה, ואני אקצר, אני לא אספר לכם שאנחנו עשינו את הניקיונות בבית הזה. כל ערב היה איתותים, היו המבוגרים, היו יושבים על המרפסת ומאותתים לכיוון חניתה, ואנחנו היינו מסתכלים דרך החלון לראות את השביבי אור האלה. אנחנו כמובן ידענו כתב מורס, כי כל הילדים אז ידעו כתב מורס. ויום אחד
שכבר היה, התחילו לבוא לבקר הורים, ההורים היו באים לכמה שעות ונוסעים חזרה. התחילו לבוא לבקר, וזה המורה שלנו נסע לספר להורים את קורות המסע, הוא בכלל לא ידע מה שהיה איתנו, הוא בכלל לא היה לידינו, אני לא יודעת איפה הוא כן היה, מישהו אמר שהוא היה לסירה ואחרים אומרים שזה השמצה, כן, אבל הוא לא, איתנו הוא לא היה, והוא היה אחראי עליו. אבל הוא היה אחראי גם על כל השאר, אז ניתן לו ליהנות מהספק. והוא נסע לחניתה. ואנחנו כמובן התלבשנו, הוא היה תמיד זה שמוטט, התלבשנו על המכשיר איתות, התחלנו לעשות כל מיני סימנים וזה לכיוון חניתה, ואנחנו רואים המון ניצוצות והמון זה, ולא הבנו מה זה, זה לא היה רגיל. למחרת אמרו לנו שהייתה הפגזה לחניתה. וזה בעצם הדבר היחידי שכל המלחמה ספגנו, הפגזה מאוד חזקה. זהו, עכשיו, כשחזרנו, כל, רשת כל היה יבש, זה היה קיץ. באנו רק לביקור ליומיים, ועזבנו עם פריחה כזאת, פתאום הכל היה יבש. כל האדמה הייתה מחוסה ברסיסים של פגזים. במגדל המים היו שני חורים, שפגעו בו פגזים. באחד החדרים על מיטה מישהו ישן, הוא שמע את הבום, הוא קפץ למיטה והפגז הזה הרים אבן שצנחה על המיטה, אבן ענקית, אבל הוא נשאר בחיים, אבא של אחד הילדים אצלנו. אחרי חצי שנה חזרנו, הגדולים, רק אנחנו. כל שאר הילדים נשארו. אמא שלי, באותה תקופה, היא כבר הייתה בהיריון, היא נסעה לשם, גם היה צריך מטפלות תינוקות, אני יודעת, היה לה מכל מקום, אחי לא ראה את אבא, 9 חודשים, ואני לא ראיתי את אמא, 9 חודשים. וחצי שנה לא ראינו אף אחד מהם, אלא לביקורים של כמה שעות. הלכתי לרוחלה, ראיתם את הסרט פה? הבחור שדיבר, זה בן כיתה של איראן, אמא שלו. ואמרתי לה, רוחלה, איך שלחתם אותנו ככה? והיא אמרה, היא פרצה בבכי נורא, היא לא הייתה מסוגלת לענות לי. עד כדי כך שאני הלכתי לעובדת הסוציאלית שמלווה את הקיבוץ, אמרתי לה, תשמעי, זה... והיא אמרה לי, תשמעי, זה כל החברות שלכם ככה. מזכירים את הפינויים, פורצות בבכי, כל אלה ששלחו ילדים. ואז הלכתי לאבא, והוא, אבא שלי היה איש מאוד הגיוני, אמא שלי כבר לא הייתה בחיים הרבה שנים. והוא אמר, תשמעי, הייתה שואה, רצינו להציל אתכם, חיכינו למתקפה מאוד קשה. אז זה הסיפור על הזה. טוב, חזרנו, גדלנו. וחלקנו עזבו, חלקנו נשארו פה. רציתי לספר לכם עוד משהו אחד, אבל כרגע אני לא יודעת אם יש לי זמן. יש כל הקטע הזה של השאיבת מים מהבורות. לא כל אחד היה יכול לשאוב, לא כל אחד ידע. היה דרך מסוימת לזרוק את הדלי, ואז מישהו היה זורק את הדלי ומעלה, כל חבר קיבל דלי מים פעמיים בשבוע. עם זה הוא היה אמור להתרחץ. וגם לעשות את הכביסה הקטנה. ואחר כך היו לוקחים את המים האלה ולשטוף את הרצפה בחדרים. עכשיו, הכלכלה של חניתה הסתמכה לא רק על חקלאות, היה גם בית הבראה, בית מרגוע, גרו 4 אנשים בחדר, כן, מלון. איזה חסניה. קראו לזה בית הבראה, אנשים היו מגיעים, נשקלים בהגעתם, אוכלים 5 ארוחות ביום, נחים, לא זזים, בסוף השבוע עולים חזרה על המשקל, רואים שעלו 2 קילו, מבסוטים עד הגג, אף אחד לא חשב על דיאטות, אז כן, היה חדר של 4, בית שימוש משותף לכל הקיבוץ, מקלחת משותפת, אבל אנשים כל כך רצו להגיע לחניתה, וכל כך ראו בזה, כן, רק להגיע, רק לראות, רק להיות. היו אנשים שחזרו כל שנה.
כל שנה הם חזרו לבית ההבראה הזה של ארבע מיטות ושירותים בחוץ. גם האוכל לא היה, אני יודע מה. אוכל. חניתה שהייתה משופעת בסבי טיבול, לא השתמשו בסבי טיבול. אם קנו עלי דפנה, קנו אותם יבשים. מלא, מלא פה עצים של ארצי. כן, מה הבעיה? לא השתמשו, זה אוכל נוראי, נוראי. אבל זה מה שהכירו מהמבשלות הכירו. כן. בהמשך הגיעה מבשלת תוניסאית והיא שינתה את פני הקיבוץ. עכשיו הייתה פה איזו מקלחת מפח, אנשים היו נכנסים, מציצים בנות לבנים, בנים לבנות, כמו שהיה מקובל בזה. אבל גם חפרו בריכה, בריכה להשקיה, היה משתלה עבור הקרן הקיימת, שהיו מגדלים שתילים של אורנים ושל חרובים וכדומה, ומהמעיין הזה שבעין חור סידרו איזה צינור שבתקופות שפע הוא ממש מילת הבריכה, ואחר כך היו, הוא טפטף קצת את הצינור, ושם היו הולכים להתרחץ. וזהו, היום שיפצו את המקום, הוא נקרא בריכת האקליפטוסים, מקום חמוד לאללה. אם באים פעם לטיול או משפחה, שווה. מה שאני רוצה להגיד לכם, שיש לי עוד המון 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 זיכרונות, אבל אני לא יכולה לספר את הכול. לא נתנו, אני חצי שעה. אני כתבתי ספר, הוצאתי רק 500 עותקים, וזה... ספריות, אף פעם לא הייתה לי בוגה. רציתי לשאול על הנושא של בית הילדים, זה לא חשוב. אני יכולה להבין לכם. בבית הילדים היה הקול של כולם. זאת אומרת, כשנכנסנו לכיתה א', אספו את כל הספרים מבתי ההורים, אז היינו 10 ילדים, אז היה 10 דנדני, ו10 יהושוע פרוע, ועוד משהו. אבל המורה שלנו החליט שיהושע הפרוע, יפתח המלוכלך היום קוראים לזה. זה לא ספר חינוכי. אז הוא שרף את כל הספרים. ועד היום אני שואל את עצמי, בסדר, יכולת להשאיר לנו אותם בצד? לא, זה לא היה חינוך. כן? זה שהילדים לא גדלו עם ההורים זה בסדר היה? היה דברים כיפים, ודברים פחות כיפים. כן, אני לא חושבת שסבלנו נורא, אבל אני רציתי לגדל את הילדים ואני נלחמתי על זה בחניתה עד שעברו ללינה המשפחתית, אבל הפסדתי שני ילדים שכבר גדלו בבית ילדים, בטיפול המשותף. אז זאת התשובה, שסבלתי. לא סבלתי, אבל אני רציתי את הילדים שלי עליהם. ואז כשכבר הגיעו להחלטה, אז היו לוקחים את הילד לפסיכולוג, לפני כן. שנגיד, אז אני הלכתי עם הבן שלי לפסיכולוג הזה, היא אמרה לי, ואיך הוא בבית, אמרתי שאני בבית, אני ישן כל הלילה, אז בגן הוא מתעורר ואומר שיש לו מניעה מתחת למיטה. אז היא אמרה, אז תקחי אותה הביתה, אמרתי לה, בבקשה בכתב. ולקחתי גם את הבת, כי אמרתי, מה, אני לא יכולה לקחת אותו ואת הבת. זהו. אבל שניים נשאר. תודה לרותי. כמובן מוזמנים לשוב שוב, לכאן שוב ולשמוע את רותי מדי פעם, אם אתם שמחים לומר. כן, עוד דבר אחד שרציתי להגיד לכם, כשאני הייתי מספר את הסיפור הזה, הייתי מורה המון שנים, סיפרתי את זה לתלמידים. ופעם אחת יצאתי לספר את זה לאנשים מבוגרים, והתגובות היו כאלה, היו נשים שנכנסו להיסטריה. איך עושים דבר כזה? איך שאתם לך הילדים? כל זה. ואיך אמרתי, הסיפור שלי הוא לא לילדים, הוא למבוגרים, והספר נכתב למבוגרים. למה אף פעם לא הייתה לי בובה? לא הייתה. היה מין בובות סמכותים. איך קראו להם? מישהו זוכר? רותי סמכתותי, אז מה, זה בובה? וזה לא שיחקתי. בגיל 8 אמרתי לסבא שלי, שאני החבר כבודגניה, שאלתי מה את רוצה ליום הולדת? אמרתי לו, בובה.
אז הוא אמר לי, אבל את כבר גדולה, זה ספר, משהו. אמרתי לו, אבל אף פעם לא הייתה לי בובה. אז הוא קנה לי בובה, זה ספר. שחקתי יום אחד בובה, וזה גמרתי. נגמלתי. לפני שאנחנו ממשיכים, אני רק רוצה להסביר קצת משהו קצר על החדר המיוחד הזה שאנחנו פה, כי בעצם בחלק הראשון של היום התמקדנו בעולם השני ודיברנו על חומה ומגדל. החדר הזה לכאורה לא קשור, אבל יש בו קצת קשר, ובכל זאת. אנחנו נמצאים בחלק הדרומי של בית האבן שהיה כאן ביום העלייה לקרקע, הוא נקנה עם האדמה, חיו פה הריסים. שבסופו של דבר גם קיבלו פיצוי כספי כדי שיעזבו ולמעשה חודש וחצי לאחר, יש להם כפתור לסגור חודש וחצי לאחר עלייה עולים לכאן זאת הייתה נקודת היעד והבית הזה משמש את תוגת הכיבוש בעצם החדר הזה כי למעשה החלק שהיינו בו קודם, החלק שבאנו דרכו היה חלק ללא גג, הגג היה אבל היה הרוס באותה תקופה וזה היה החדר היחיד לא היה נראה כך, מפני שבשנות ה-40, אנחנו פה מדברים על הקיבוץ, בשנות ה-40, או ליתר דיוק ב-42, כבר מחליטים קבוצה הקטנה שהייתה פה, חניתה, לבנות כאן חדר תרבות, בעוד שצריף חדר האוכל היה צריף עץ רעוע, ואנשים גרו אולי בסמי צריפים, אוהלים עם שירותים חיצוניים, חשבו על חדר התרבות כמו ברוב הקיבוצים והחליטו לשפץ את החדר הזה בתור התחלה. גייסו את לאופולד קרקאואר, אחד האדריכלים שעבד עם התנועה הקיבוצית, לא רק עם הקיבוצים, יהודי ממוצא אוסטרי, מודרניסט לחלוטין, אבל הוא, אז הבן אדם הראשון יש אומרים, שזיהה בעצם את הערכים, בכל זאת הבנייה העממית הערבית, והלך עם זה. הלך עם העניין הזה, ולמעשה הבית הזה הוא אחד הבתים הראשונים ששימרו בארץ. גישת השימור זה משהו שאנחנו מדברים עליו ב-30 שנה האחרונות, אפילו פחות מזה, וזה משהו חדש, הוא משמר את הקשתות, את הגג כמובן, את הרצפה שהייתה רצפת אבן, או אפילו לא אבן, אלא חול תחוח בעצם מחליפים, אבל ברוח הבנייה הערבית. פותח את החלונות הסימטריים והחדר הזה, אתם יכולים לראות פה בשתי התמונות הקטנות, ומי שראה בבוקר את הסרט ראה גם את זה, רואים כאן את שתי התמונות שהחדר הזה הפך להיות חדר תרבות, אם אחר כך היה פה גם פסנתר, אבל היו פה פינות ישיבה שהוא עצמו ייצב, והחדר הזה אחר כך גם שימש את אורחי בית המרגוע של חניתה, שכמו שרותי אמרה בהתחלה, מים לא היה וגם חקלאות לא הצליחה כל כך רק אחרי 40, רק מ-49, כשהיו את אדמות עמק הקורן, אבל למעשה בית המרגוע של חניתה המפורסם, אז היה שם דבר ובאמת היה מקור פרנסה, בחדר הזה גם שימש לאורחים, מין סוג של לובי בימינו אנו. במקביל, באותם שנים פה בשנות ה-40 ואחר כך בשנות ה-50, מוצאים כאן וממשיכים בעצם למצוא שרידים של פסיפסים. כאן ממש בחצר ומתחת לעץ התות הזקן שנמצא פה שיותר מבוגר מחניתה. מוצאים בעצם את כל מה שאנחנו רואים כאן מסביב, את הפסיפסים האלה, שכולם אמנם על הקיר היום, אבל למעשה הם היו הפסיפסים של רצפת כנסייה. רצפת כנסייה זה הדגם שלה כאן בצד, דגם ששיערו החוקרים. הכנסייה הזאת היא טיפוס כנסיות ראשון בארץ ישראל מהמאה ה-50 לספירה תקופה ביזנטית, והפסיפסים פה הם יפהפיים. יש גם בשבי ציון שרידים מסוימים ובגבעת כצנלסון בנהריה, חלק מאותה פריסה של הנוצרים הראשונים שמגיעים לארץ במאה ה-50 לספירה. רצו המון דברים, אבל ממצאים יהודים לא מצאו באמת. למרות שבעלייה לחניתה, ממש בימים הראשונים אפילו הייתה כתבה באחד העיתונים, נראה לי שזה היה דבר שמצאו שרידים עם אבן שעליה מנורת שבעת הקנים. מסתבר שלא היו דברים מעולם, נדמה היה להם, זאת הייתה אבן אחרת, שהיא כנראה אבן יהודית עם שריד, איזשהו מבנה יהודי עם פרחים ונשרים, והיא נמצאת אחר כך שיפצו אותה באחד החלונות פה, לאחר ששיפצו את בית האבן הזה בשנות ה-50. אבל השרידים היחידים שיש לנו, השרידים הרוחניים, בוא נגיד, לא החומריים, לא הממשיים, הם בעצם כתובת רחוב או ליתר דיוק ברייתת התחומים. ששם מוזכרת חנית עלייתה וחנית התחתייה,
שתיהן, כעיירות האסורות בתחום צור, זאת אומרת, אסורות מלשון אסירה, אסירות למעשה לארץ ישראל, זאת אומרת, למרות שהן נמצאות, העיירות האלה, חניתה, עלייתה, חניתה תחתיה, וגם שצת ובצת ועוד עיירות שאחר כך השמות שלהם הוסבו ליישובים החדשים שהוקמו כאן, הן היו חייבות במצוות התלויות בארץ. הן היו למעשה רשמית שייכות לצור, ולא לגבולות ארץ ישראל של בית שני. הן היו מחוץ לגבולות מצד צפון, אבל הן היו חייבים, כמו כולם, במצוות התלויות בארץ, וזאת ההוכחה שהיה כאן יישוב יהודי בתקופת בית שני. אנחנו יודעים זאת העיירה שלמה, או קהילה בתוך יישוב נוכרי, אבל לבטח העניין הזה נשמר דקה אחת, וחניתה הזו בברייתא מסתיימת באלף. הגלגול הארמי הזה מוסיף להתקיים גם בעלייה לחניתה ב-1938, ורק שנים מאוחר יותר, די בהתחלה כבר מתחילים להבין איזה שם יהיה לאותה חניתה ארמית, אבל אז מציע לפי המקורות, שוב, בן גוריון, את הסיומת, ולא זה היה מאוד חשוב העניין הזה, שיישובים יהודיים יהיו בשמות עבריים, והסיומת הפכה לסיומת ה', לסיומת התקנית בעברית אגב, ולא א', כמו שאנחנו מכירים. עוד דבר קטן ששווה לסיים עליו לתת תשומת לב, זה לתמונה על הציור שנמצא שם מימין, ממש בכניסה. שמי. זה נכון, זה אחד משני הציורים של מנחם שמי, אביו של מי שיודע את הסיפור, ג'ימי, חברים מספרים על ג'ימי, אהרון ג'ימי, שנהרג במשלט המשותף ליד בית שמש, בבית שמש של היום, בבית שמש. קבור בקריית ענבים. אביו בעצם עיצב את האנדרטה המפורסמת הזאת, והוא גם זה שיזם את חברים מספרים על ג'ימי. אבל שנים לפני, זה 10 שנים לפני שבנו נהרג, הוא מגיע לפה, כמו כל מה שראיתם בסרט, הרי אמר מטל עמל, דביר, הוא אמר שחניתה צולמה יותר מכל יישוב אחר, וזה נכון, אבל היא גם צוירה, וגם הולחנה. היא הייתה אירוע, והוא מגיע לפה כדי לצייר, מגיע לפה. היה גם חבר ההגנה, אבל בעניין הזה הוא יושב כאן, בחדר הזה, ואתם יכולים לראות את השולחנות ואת הספסלים כאן סדורים, לא כמו היום. ושם פלוגת הכיבוש כאן, סליחה, פלוגת הכיבוש אוכלת ומתארגנת בעצם ממש עוד טרם בניית המחנה, ואולי ביומים הראשונים של בניית המחנה, כשעוד אין שריפים אלא רק אוהלים. אז זה ככה הסיפור בגדול. כן. דבר שחשוב לספר, העלייה לא הייתה, אין העלייה הייתה לחנית התחתית. כי לא היה דרך ולא היה שום דרך, גם לחנית התחתית היה צריך דרך הפלאים והחוצים לעבור, מיד התחילו לגייס כביש, אבל לא הייתה דרך. היו שולחים כל יום, בשבועות הראשונים, שני אנשים שישבו על הגב של המבנה הזה, ויפגינו מוחקות. והנה הם שומעים, הם היו דוברי ערבים, והנה הם שומעים שאנשים מדברות ביניהם, שהלילה יגיעו אנשי כנופיות, 50 אנשים, והם יגידו שהם תמיד היו פה, והם לא יתנו ליהודים להגיע אליהם. ואז מיד אותתו, יש שם מכשירי תות, בטח ראיתם במוזיאום, אותתו למטה, ועוד באותו יום עלו כולם. מיד אחרי שהם הגיעו, הייתה התקפה, ונהרג עוד בחור אחד. דרך אגב, בין ההרוגים, היו שני הרוגים שנורא רצו להיות בחנית, אז הם באו ואמרו שהם באו ללמד את האנשים מורס, אבל כולם ידעו, בחרו את האנשים, לא כל אחד היה יכול להגיע לפלוגה הזאת. אז אמרו להם, אז תיסעו מפה, והם נסעו והרכב עלה על מוקש, והם נהרגו עם עוד פרטוריסט שפילס את הדרך. לגבי בית כנסת, יש מעבר לכביש, מכוסה באדמה, שרידים של בית כנסת, לפי, יש שם איזה בור מים, לפי הבור הזה קבעו שזה כנראה בית כנסת, אבל אין, כמעט לא היו ממצאים שום דבר חוץ מזה שהפתח לכיוון ירושלים והבור מים, כיסו את זה באדמה כדי שלא יחרב לגמרי. אוקיי, אני רק רוצה, לפני שאנחנו רואים לעמרי רז מאילון, ובזה נסכם, נדמה לי, נכון? אז אני רק רוצה להזכיר משהו אחד, אפרופו כל מה שנאמר. אני אצטט מכתב שכתב ראש הממשלה ושר הביטחון ב-1963, דוד בן גוריון,
לכובשי חניתה, חברים יקרים. עברו כבר הרבה שנים וכמה דברים גדולים התרחשו מאז בחיינו. זכורה לי שהיה זה רגע גדול שנתבשרנו שהראשונים עלו על אדמת חניתה. זכורים לי שני הקורבנות הראשונים שנפלו בלילה הראשון, כמדומני על אדמת חניתה. אבל איני בטוח אם גבולות מדינתנו היו כאשר הינם ללמלא כיבוש חניתה. עוד נשאר לעשות רבות וגדולות בצפון הגליל, ואני רק מקווה שדוגמתכם תהיה למופת הנוער בימינו, שיתנו יד לאכלוס יהודי בצפון הארץ. מיותר לציין שמאז ועד היום, האזור מאוכלס ומסגסג, אנחנו לא נרבה בדיבורים על האזור של היום ועל הקיבוץ המתחדש וכל העניין הזה, אבל בהחלט חלק מהדברים שהוא מדבר עליו נעשו גם בזכות חניתה, בזכות אילון, שבי ציון, רצו ביחייה, כל השאר.